שלום לכולם, אני דודי חשוב, מנכ"ל ובעלי משותף בחברת חשוב על זם. חברת חשוב על זם מתמחה בהשקעות, פיננסים, פנסיה ותכנון פרישה. אנחנו נרגשים לארח את גיא מני, שהוא מנהל השקעות ראשי במיטב גמל ופנסיה. היי דודי. גיא, שאלה ראשונה, בעצם השאלה שמעניינת את כל המשקיעים היא בימים אלו, מה הסיבה האמיתית שטראמפ הטיל מכסים על כל מדינות העולם? אוקיי, אז טראמפ הטיל את המכסים מסיבה שבה ארצות הברית היום, במצב הנוכחי, יש לה גירעון סחר, בו היא מייבאת 3.5 טריליון דולר בסחורות מהעולם, ומייצאת רק 2 טריליון. זה אומר שיש גירעון סחר של 1.5 טריליון דולר. מעבר לזה, גם יש לארצות הברית גירעון ממשלתי. הוא נובע מכך שהחוב של ארצות הברית הוא היום עומד על 36 טריליון דולר, והגירעון נובע מכך שכל שנה סך ההוצאות של ארצות הברית גבוהות מסך ההכנסות במעל טריליון דולר. יש צורך כמובן להקטין את אותו גירעון. אז הדרך אחת זה או להעלות מיסים, כמו מס חברות או מס על היחידים, על האמריקאים, אבל טראמפ רוצה להימנע מכך, הוא ההפך, הבטיח בבחירות להוריד את המיסים. ולכן הדרך האחרת היא דרך מכסים. טראמפ מטיל את המכסים כך שמדינות שמייצאות לארצות הברית יוטל על המוצרים שלהם מכסים, ואותם הכנסות מהמכסים הם אלה שיממנו חלק מהגירעון. זה מה שטראמפ מנסה להשית, ובאופן כללי טראמפ רוצה להחזיר הרבה מהייצור לתוך ארצות הברית, שיבנו מפעלים בתוך ארצות הברית, מאשר במדינות אחרות כמו באירופה, כמו בסין, כמו במזרח הרחוק. הוא רוצה Make America Great Again. האמרה הזאת היא אומרת שאני רוצה שהייצור יחזור בעיקר של התעשייה לתוך ארצות הברית ולא מחוצה לה, וזה אומר סוג של סוף עידן הגלובליזציה. אם ארצות הברית תמיד יבאה מוצרים מהעולם, הוא אומר אני רוצה שהמפעלים יוקמו בתוך ארצות הברית, לכן הוא מטיל את המכסים כדי לעודד את הצרכן האמריקאי לקנות מוצרים תוצרת אמריקה. שאלה שנייה גיא, מה הכיוון של הריביות בעולם לדעתך היום? אוקיי, מאחר ואנחנו רואים את כל המשבר, הטלטלות בעולם, אנחנו רואים את הירידות בבורסות, אנחנו רואים את שוק המניות יורד, שוק איגרות החוב מתחיל קצת להיטלטל, אנחנו מניחים שהריביות בעולם ימשיכו בכיוון מטה. למה? כי הערכתנו שאפקט העושר שיורד, יחד עם החששות העיקריים של אי ודאות מה קורה, עוצרים ביקושים, והדבר הזה יביא אפשרות לכניסה למיתון של הכלכלה הגלובלית. צריך לזכור שאחרי כמה שנים שבהם הריביות